לקום, אני מבקש לקום. קומונה יוצאים, שנה של החיים, אתכם פה מזמינים. מזמינים אתכם עכשיו, בוא ותיכנס למרכז הפנימייה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הלו"ז, אל תתווכח, עזוב אותך שטויות של רכזים, לך אל הקומונה תתרווח. זה לא מתאים שאתה בא להשכמות פה מבואס, תביא לפנימייה, אנחנו נכנסות בקלאס. עובר את השער, הפרצוף מושחר, מאיר את החניכים ומאושר. תתעורר, אני לא מצליח ועוצם עיניים, רואה את ניסים פה מולי, אני מרים ידיים. אין לי סיבה טובה באמת להיות ברפת, תבין שהחיים בפנימייה פה זה טרפת, כי בקבוצת גיא יש כסף, לא, פה זה כן חשוב. קומוני מזמינה אתכם לזוז, זוז, זוז, גילה מכניסה אתכם לזוז, לוז, לוז, וכל החניכים עושים לי בוז, בוז, בוז. קומוני מזמינה אתכם לזוז, זוז, זוז. אוי תבוא וגם קרמל, אוי באים להשתולל. יום שני שיחת שלבים, נכנס למועדון וכולם משקשקים, לא כדאי שתברח כי הניידת מתקרבת, תעלה את הבסקט לפני שאלמה מתעצבנת, רדו למכולת, לכו למחולה, פנימי השבילים לא תמצאו כזאת שנה. אז עוד ליווי לאיזה צפוני, תסתובב ונאבד, תבור וכרמל זזים מצד לצד. קח את ה-SOS של תאבד את הריכוז, קוס קוס יו יגרום לכל צרה לזוז. עוד חניך צמוד, לא מתאים לי פה ללוז, שמסיים את המשמרת, אני כל כך שבוז. רביעי מבסוט, ערב קומונה אני להוט, 500 בחודש זה משכורת ציוד. נהייתי רעב אבל הקייטרינג טעות, ליוויים עם נועה וזה לא כזה פשוט. זוז, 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 גילה מכניסה אתכם ללוז, לוז, לוז, וכל החניכים עושים לי בוז, בוז, בוז. קומוני מזמינה אתכם לזוז, זוז, זוז. אוקיי, חוזר לפנימייה וזה מדהים, אני רואה את החניכים ישר חיוך על הפנים. קומוני מגיע, עכשיו תזיזו את הראש, ברק סופר, אוריה ושפי, על נטע, טליה ורומי, יובל ונעמה, מרימים פה אווירה חייב קפה, נשות שינה פה הקומונה על רמה. ממשיך ישר להרדמה, לא שם לב אל השעה, שיחי סיכום בחוץ ישר על הדקה. ואם בדיסקו תזוזו לכם לפה ולשם, זה לא סתם אלא גם כיף, אחרי קונספט מושקע. רץ על האוסית, בוכה להמון, ישרתי דלת פתוחה, חניך גנב טופון, הוא לא יפסיק עד שירד תגובה ב100%. קומונה יוד מזמינה אתכם לזוז, זוז, זוז, גילה מכניסה אתכם ללוז.